וכל העולם מחפש חדשנות ויזמות, ואנחנו הבאנו את השטח לתוך האוניברסיטה. אירוע מסעיר, אני חושבת שזאת המילה המתאימה, רב משתתפים, רב אנרגיות. היוזמות שלהם, הפרויקטים שלהם, הרעיונות המבריקים, וזה העתיד של ישראל שהוא הרבה יותר חשוב מכל נפט שבעולם. חדשנות בכל התחומים, כולל חדשנות חברתית, שזה משהו בעיניי באמת יוצא מן הכלל. אני אזמין עכשיו את כל המרצים שהצליחו להגיע בשעה הזו.